מי שנוסע למלון לפסח, האם צריך לבדוק חמץ? אם הנהלת המלון לא בודקת חמץ, הוא חייב לבדוק את החמץ בין לפני פסח, בין בתוך ימי הפסח. אבל אם הנהלת המלון בודקת חמץ, אם הוא נכנס לפני ליל י"ד, היוו אומר ביום י"ג, חיוב הבדיקה חל עליו. אבל אם הוא נכנס לאחר ליל י"ד, כבר חיוב הבדיקה חל על המלון. מכל מקום, גם אם הם בדקו, קשה לסמוך היום. ואדם צריך לבדוק סקירה מהירה, לוודא שאין בשום מצב. חמץ במקום. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.